שנתיים אנחנו מגיעים לחדר הזה בלי תשובות. אז אני חושב... שנתיים שההורים שלה סובלים כל בוקר, קמים לסיוט. בבקשה, איפה התשובות? איפה התשובות? ילדה נחטפה, איפה התשובות? זה לא יכול להיות ששנתיים אנחנו שומעים אותם דברים ואת אותם תשובות. אני באמת מתוסכלת, עצובה, שנתיים מאז שהיא נחטפה, אני לשבת פה אני מתביישת. እኛ እንደምናስበው ይሄ እንዳለ ሆኖ ቲኩ ወደ ሻባክ ቲኩን ሻባክ እንዲይዘው ነው የምንፈልገው። ይሄ ምክንያታችን ለሃቫይ ሰራም ወይም ፖሊስ አይሰራም ሳይሆን ብዙ ቴክኖሎጂዎች የሚፈቀድለትና ብዙ ነገሮችን ባለፈው እንዲያየን ነው ከኢራን በተለያዩ ጠላቶቻችን ጉድጓድ ውስጥ ቆፍሮ ያወጣው ሻባክ ሃይማኖትን ከተደበቀችበት ቦታ ላይ ከተጠለፈችበት ቦታ ላይ יש צוות חקירה חדש, הצוות נפגש כבר פעמיים עם המשפחה, כרגע המטרה היא באמת לעבור על התיק והם צריכים זמן, כל המשאבים מושקעים בתיק הזה מבחינת הצוות וכל דבר שניתן יהיה לעשות ויעשה. המטרה שלנו באמת שיהיה פה קמפיין שעוזר בהבאת מידע ובהזרמת מידע כל הזמן למשטרה, אז אנחנו לא מצפים לראות קמפיין מודעות שעולה לכמה שבועות ואז עוד חצי שנה עד שפעם הבאה יהיה איזשהו פיק.